ערב טוב לכולכם, מי שרואה איתנו עכשיו, אנחנו נמצאים בסקטור 15. קבוצת רויאל קאר. כן. מוכרים לכם מגביע. ערב טוב אנרי. עכשיו הקבוצה הזאת משתתפת באליפות ישראל, קרפיון הגליל 2022. אני כל הזמן מתבלבל. באיזה שנה אנחנו נמצאים. ועכשיו אנחנו נשאל את קבוצה, מה מצבם, מה הם מרגישים, מה הם חושבים, כי זה בעצם התחרות השנייה, והיה לכם כבר ניסיון. כן, נכון. לקחת את הניסיון הקודם, איך שאתם רוצים, אתם יכולים כמו שפעם שעברה לדבר בערבית ואחר כך... לא, בסדר, מדברים בעברית. מה שאתם רוצים. כן. שוב, תשמע. נכון. שלום לכולם. זה הניסיון שלנו השני בתחרות. מה שלמדנו בתחרות הראשון, עכשיו מנסים לא לעשות הטעויות שעשינו בפעם הראשונה. שיטות האכילה ושיטות לקרסים גם שינינו. איך שהיינו בהתחלה עכשיו יותר מתקדם כאילו. ועובדים כמה שאפשר, מה שיניתם באכילה? כמויות או תוכן? איך? מה שיניתם באכילה? כאילו כן, בזה שאתם... באכילה... בכמויות, במה? מה שיניתם? בסוגים. למשל יש דברים שלא טובים להשתמש בהם, עדיף לשנות. אז התחלנו בזה. וגם איך להתנהג עם הסקטור. עכשיו יש ניסיון עוד משתנה מהפעם הראשונה. פעם הראשונה יש כמה שאלות שלא ידענו איך להתחיל. זה הקטע. היום הראשון, זה הבעיה שלנו. הייתה איך להתחיל בדייג ולהאכיל ולסדר את זה, היה קשה לנו. היום לא. מהיום הראשון אנחנו, כל אחד ממנו יודע מה התפקיד שלו, יודע מה הוא צריך לעשות ואיך לעשות את זה. זה היה... גם באנו מוכנים. גם כן. כן, אני רואה כאילו... כן, למשל יש דברים שלא שינינו, בוא נגיד בסוג, בוא נגיד האכילה. במקום לבשל את זה בבית ולהביא אותו מוכן, במשך הימים זה יתקלקל וזה לא טוב. אז מה שעשינו, הבינו אותו יבש ומבשלים אותו פה. מה שעושים כולם. כן. אז זה דבר מהדברים שלמדנו אותם לעשות אותו עכשיו. כשיהיה האכילה תמיד זה טרי. אז הדייג מתקרב. הוא לא חשד בזה. זה דבר מהדברים שממש עושה לך הבדל בכל הסקטור. תקשיבו, אתם שאתם באים לדוג, לכמה זמן אתם באים? בדרך כלל. יומיים. יומיים. זה יותר. לא מספיק זמן להתקלקל, אתה יודע, מים, אפילו תירס, נו, בסדר. נכון. 5 ימים יש הבדל. כן, בטח. הוא משמעותי. תביא מהבית שאתה מבשל ביום שישי, תירס, בחום כזה ביום. נכון. זהו, קלקל. אתה לא יכול לנשום את זה. ביום שלישי אתה כבר... יש לך כזה. חוץ מהזבובים גם. זה גם נכון. איך קוראים להם? דרורים? שיש שם אצל כל הג'טים, יש שם פשוט כמויות אדירות של ציפורים. וגם פה. גם פה, רוב הזמן. מה שנופל, אוכלים. אני יכול להגיד לכם שבעצם הסקטורים האלה, אנחנו, היו כמה שנים טובות שלא לקחנו אותם בכלל. למה? כי זה סקטורים של מקום ראשון. לא. אבל יש בעיה פה. 3 פעמים. יש קיר פה. 3 פעמים מקום ראשון. נתקעים. רוב הזריקות, זה הקטע. תשמע, אני מבין שזה לא בדיוק נכון. למה? המים היו במצב אחר לגמרי. שהיו מקום ראשון. כן, לפני כמה שנים זה. היו די רחוק. נכון. וברור שעכשיו זה שונה, אבל עדיין יש סתימה בראש אצל אנשים, כשאתה נותן את המקום הזה, זה אני כאילו, אתה כבר זורקת את הפרס על המקום הראשון, זהו. אין לך מה להתחרות, מישהו לוקח פה מקום בסקטור, הוא על הסוס. ואני אמרתי, חבר'ה, בסדר, לפני 5 שנים, איפה היו המים? נכון. ואז מי שעמד בסקטור הזה, הוא הצליח לזרוק עד למדרגה שהייתה שם. כן, אתה מדבר על 200 מטר, משהו כזה. עכשיו זה בתים מעבר ל-200 כבר, בוא נגיד ככה. אז זה לא ממש, אבל עדיין, גם, מתי זה היה? 2018, אני חושב. תשמע, הרומנים שלקחו מקום ראשון ליד הצלחת מציל שם. כן, שם היה מקום ראשון. ופה היה מקום שלישי, אם אני לא טועה. או מקום ראשון בזון. כאילו, המקום הזה טוב. הבעיה ששם זה תפיסות על כל הזמן הולך. לשיחים, רוב הזמן. כמו היה שיחים עד עכשיו, אתה יודע כמה דגים הוא פספס בגלל זה? אבל איך? על 70 מטר יש גם שיחים. 7 דגים, אני חושב שהוא ברח לו בגלל זה. יש לכם דרישת שלום מצוות קארט נייטנר. חברים, הלוואי הם השתתפו בזה. שאלתי אותם. אמרו שהם עוד לא מוכנים לתחרות גדולה. שנה הבאה. כן, כן, אין בעיה. אבל המטרה, מה אנחנו לומדים פה במשך 6 ימים, איך משתנה בים, בכנרת, כאילו. להבין כל יום איך זה משתנה אם אתה מאכיל בסקטור ואיך משתנה במשך השבוע, אז זה הניסיון שרציתי אותו. גם עם הקטע של כיוון הרוח, שאתה בעצם שם לב, אוקיי, עכשיו הרוח השתנתה, עכשיו הרוח היא צפונית, עכשיו היא דרומית, מערבית, ואתה רואה שיש הבדלים, פתאום יש לך שינוי של הרוח, ופתאום יש לך להקה של הביניות. נכון. ואתה כבר יודע, אוקיי, בסקטור שלי, שיש רוח ככה, מאוד ייתכן שיהיו ביניות, אז כדאי לא להאכיל הרבה באוכל קטן, מה שהם אוכלים. נכון. זה מהדברים שכך... אתה עושה דוקטורט, אין מה לעשות. רק לבוא לתחרות ללמוד את זה. בימים רגילים קשה ללמוד את זה. אתה יודע שאפשר גם בימים רגילים. קשה. יש איזה שבוע. להגיד, בדרך כלל שאתה מוצא זמן באמצע השבוע לנסוע לדייג, אתה רוצה לדוג, אתה רוצה לתפוס דגים. אתה מוצא מקום הכי טוב שאתה יודע. נכון. אתה בוחר. ובמזג אוויר אתה בוחר. נכון. אתה בא, אתה רוצה לתפוס. אבל פה לא. קשה מאוד להגיד לעצמי, אני עכשיו בוחר מקום הכי גרוע שאני יודע. איוה, נכון. ובמזג אוויר הכי גרוע שאני יודע. וללכת ולנסות לתפוס עכשיו. זה קשה מאוד, שזה לא... חבל לתמץ. נכון. פה זה לא אתה אשם, זה אנחנו חייבנו אותך. אתה במסגרת, אין לך מה לעשות, אתה צריך להתאמץ. אבל כשאתה חופשי זה בעייתי מאוד. נכון. האימונים האלה... אימון במקום טוב זה לא אימון. כמו שצריך. נכון. בכל מקרה אתה במקום טוב, אתה לא מושך את הדגים אליך. זה מה שקרה לנו בשיזף. זה לא חכמה. שם למדנו כמו שצריך. עכשיו שם חברים שלכם, נכון? כן. באותו מקום. בדיוק באותו מקום. אתם חילקתם להם קצת מידע? כן, מה שהיה לנו, הסברנו להם. גם אחרי התחרות הראשונה. כן? כשישבנו, דיברנו איך היה אצלנו בסקטור וזה. אז בכלל יש להם ידע מה הולך שם. אתה יודע, אני אגיד לכם, בתחרויות זה לא מקובל. כי הם מתחרים. לא, הם מתחרים, כן. במצב כזה... אתה נותן להם כלים בידיים. אל תגידו שזה לא כלום. לא, נגיעה. אני רוצה שבאמת שאצלי כל השגורים יהיו... הנה. ללבנון, בינית. כן בדרך כלל ככה עושים. כן? ובינית לא גדולה. גם. כי אין להם כוח להרים את המשקולת. יש להם כוח רק להקפיץ את זה. צץ. אז יש להקת ביניתם? יכול להיות. כן. אתם ה-15, כן, אז 14 תפסו בינית שהייתי אצלם. אז אני חושב שזו להקה ש... שעוברת מפה. כנראה שסתם באו לעצבן אותם. יש עוד משהו, אם אתה הולך ביום רגיל, אין בוא נגיד מדריך או מהשופטים שעובר, אומר לך עצה, כל דבר חשוב ללמוד אותו. אז זה גם מהדברים מהמטרות שלנו לבוא לפה. אנחנו מקווים שהאורולוג יבוא. כן. הוא לא הרגיש טוב, בשבוע היה עם האנטיביוטיקות. חבל. אז מקווים שהכל יהיה בסדר והוא יבוא. אחלה לב יש לו. כשהוא יבוא, אתם יודעים. כן. רומן חבל הזמן. גם רומן. העצות שאמר לנו חבל הזמן, ממש. דברים קטנים אבל חשובים. עזר לנו למשל, כשהיינו בשיזף, הוא אמר לנו שכשאתה זורק את המשקולת, היא חופרת בתוך החול, בפנים, אז היא מושכת את הריג איתה. אם הוא קצר. כן, אם הוא קצר. אז או יותר ארוך, או לשים BVA. אז זה מהדברים שלא ידענו ולא חשבנו עליהם אפילו. טוב, זה בודקים עם מרקר בדרך כלל. זה הקטע של למה עושים מרקר, לא רק למדוד את העומר, כן? הגורות להבין מה הקרקע, אבל זה צריך הרבה ניסיון. זה הקטע, ניסיון, ניסיון. ואתה יודע שהרבה אנשים עושים את זה למשל סתם על החול, לא בים. סוגרים, עוצמים עיניים ומנסים להבין, כאילו, במה הם עכשיו מושכים את המשקולת. אוקיי. פשוט קצת, בהרגשה, מה הוא מרגיש באצבעות, כן? אתה יודע. עכשיו, אוקיי, יש לי הרגשה שזה אבנים קטנות. בדיוק. אתה יודע, כאלה דברים. כי במים זה קצת קשה, כי אתה לא רואה בכל מקרה מה יש. לא, אתה לא רואה. לא, לפעמים שבאמת יש בועות סגורות, אז אתה כן מרגיש. יהיה קשה, קשה, כמושך אותי. כמו גומיה כזאת, כשזה חול, אז חלק. גם יכול להיות, אתה יודע, יש את ה... כמו מלט. כמו לא בטון, כאילו מה גבס, אתה יודע, כזה... שהוא חלק חלק, כמו קרח כזה, מתחת למים. זה איפה הדגים עוברים. כשאתה זורק משקולת, זה יכול להיתקע גם. נכון. גם כן, ואתה מחכה ואין לך שום דבר. זה לא אבן. נכון, נכון. נכון, הוא ייתקע בזה. מה כותבים לכם? מי זה כותב? סאמר. סאמר? מסעוד. סאמר מסעוד. כותב... עכשיו לא נדבר, מחכים ליום השלישי והרביעי. כן, כן. צריך לעבוד קשה, בגלל זה הם שם. אללה בסמאללה. אללה יסדק. אללה יסדק אהלי. רואים אוקיי. כן, כן. מסתכלים על הלייב הזה. האמת שאני באמת שמח שאתם פה. אני שמח תמיד לראות פרצופים. כי אנחנו מתבשלים כל הזמן באותו סיר עם אותם אנשים, וזה לפעמים טוב משעמם, כשאתה בא לתחרות, אתה רואה את כולם, שאתה מכיר כבר שנים רבות. ואתה כבר יודע מה אפשר לצפות מכל אחד, אתה יודע, אז זה לא... חסר משהו. רוצים משהו חדש. אתה לא מכיר, אתה לא יודע מה... אבל גם הרגשה טובה, אתה מרגיש... כשהגענו לעינגיב, אתה מרגיש כמו משפחה. רוב האנשים, אני מכיר אותם. היה ניסיון איתם, זה גם יחס טוב זה. כמו שאני אמרתי גם לחבר'ה שלכם, שבסופו של דבר הדייג זה דבר שאמור לייחד את האנשים. זה שהוא תחביב שהוא בעצם מוחק כל השטויות שקשורות למוצא, שפה, לא יודע, מין, לא משנה מה. תכלס, יש משהו שמייחד אנשים בפנים. הקמפיון. אתה פוגש צרפתי שלא יודע מילה באנגלית, ואתה לא יודע מילה בצרפתית, תיקח ריגים, ואתם תבינו אחד עד השני. הוא יודע שאתה... אתה תגיד לו שזה ככה, הוא אומר לא, לא, זה לא ככה, והוא מסביר לך, ואתה מבין אותו מה הוא מדבר. זה כיף, בסופו של דבר. יש שפה שכולם מדברים באותה שפה. בדיוק. שפת הדייג. למשוך הדייג. אתם מתכוונים? כן, ממשיך. חצי שעה נשאר לכם להכיל אם אתם מתקדמים, לא יודע, אתם עושים... התחלנו הרבה, אבל אין בעיה. כן, יש לנו עוד קצת ממשיכים. לא, כי חצי שעה נשאר עד כאילו האכילה. כן, כן, הבנתי, כן, 4.5, או רבע שעה אפילו. יש לו רבע שעה, תכף הוא יגמור את זה. אז בואו נקצר את זה. כן. תעבדו קשה, כי אני רוצה ש... עשינו מה שהצלחנו לעשות. בסדר, יש לכם עוד מספיק מה. כן. תספיקו להתעייף עוד הרבה פעמים, זה לא בעיה. יש לכם מחר, מחרתיים, חמישי, ושישי גם עד 11. מספיק זמן, תאמינו לי. זה לא סתם עשינו את זה 5 ימים. כן? ניסיון. הניסיון אמר שיום השלישי זה זמן שהדגים איכשהו מגיבים לאוכל שלך. מתחילים להגיב. וואלה. כי 3 ימים לוקח לפזר את הריח במים למרחקים שהקרפיונים יריחו את זה. ויתחילו ללכת. סטטיסטיקה, אתה יודע, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל יש סטטיסטיקה, וסטטיסטיקה אומרת לך שיש לך בתפיסות, יש לך עלייה ליום שלישי. ברוב התחרויות. כולם, כל התחרויות של קרפיון הגלי. בגביע, יום שלישי זה יום אחרון. אז יש לך רק מתחיל אצלך, באמת, ראינו את זה עכשיו, כשסיימנו תחרות, אנשים תפסו הרבה דגים. בסיום התחרות ואחרי זה כבר. כן, אחרי זה אמרו לנו שתפסו כמות. כן, אז אתה אומר שאנחנו רואים את זה, וזה בעצם הסיבה למה 5 ימים. לתת לדגים להגיב על האוכל שלך, להגיע ולתפס. ואז בעצם כל מה שיש עכשיו בטבלה, מי שבמקום ראשון, שני, שלישי... לא, זה לא עושה שום דבר. זה במקרה, הדג זה במקום. או שהיה בן אדם יושב פה וזרק. לפני כמה ימים, ועכשיו הוא התחיל להגיב. אלה שתפסו מיום הראשון, מהבוקר, ובטוח שהם ישבו בסקטור, לפני זה היו נשים. בדיוק. אבל אם הקיפיון שלהם, ספורטאים, לא טוב, אז זה שהיה שם מישהו לפני זה, זה כבר לא עובד אחרי יום שלישי. אז מה שקורה בהרבה מקומות, אנשים, הם כבר על הבמה, מקום ראשון, הכל בסדר, ביום שלישי, חלאס, נגמר הדייק, אין להם כלום. ואחרים מתחילים לתפוס. ואז להתראות שלום. טוב, יש סיכוי כמובן לקחת את המקום בזון. אתה יודע, הרי... כן, גם זה. אתה יודע מה זה, איך זה עובד אצלנו. שיש לך כללי, מקום ראשון, שני ושלישי. אוקיי. כללי, בכל הכנרת. אחרי זה, מסתכלים בטבלה, אחרי מקום ראשון, שני ושלישי, מקום רביעי, באיזה זון הוא נמצא. בוא נגיד זון A, אז הוא תפס מקום ראשון בזון B. עכשיו מסתכלים איפה זון B. היה לי שאלה על זה, לא ידעתי להסביר. עכשיו מסתכלים לשני שהוא בזון B, הוא לא חייב להיות מיד אחרי זה, יכול להיות גם יותר למטה. נכון. אבל בזון B הוא ראשון, הוא מקום ראשון ב-B. גם C, אותו דבר, מסתכלים מי ראשון ברשימה של זה. ואז יש לך 3 ועוד 3 בטוח. אז לקחת מקום הראשון בזון, וגם מכובד מאוד. כן, כן, גם טוב, גם טוב. אלה שהיו במקום ראשון ביום הראשון, יכול להיות שגם אם הם לא יקחו מקום הראשון כללי, יכול שיהיה להם מקום ראשון בזון A. כי זה, כן, אמנון. הוא יודע, בצמברי. צמברי, מה יהיה. כן. הם בזון B. אז זהו. אתה יודע, אם לא לדפוק אותם, אז לפחות השכנים. כן. אני קופץ לחבר'ה שלכם, לחברים של... אבו טיר. זה אבו טיר. כן. ואתם מצאתם לעצמכם פה. אבל הוא מתחרה חזק. הוא לא חדש בענף הזה, 22 שנים הוא יש לו ניסיון בזה. טוב, בסדר חבר'ה, תודה לכם. נעים מאוד, אנדרי. תעבדו קשה. כן. מה שנקרא, בואו נצלם את אמיר. בטבריה נפל, ראיתי. ברחוב הראשי שם. בגינוסר, קח אותו. טוב, חבר'ה, תודה לכם. מסיימים את השנייה, בואו נלחץ על כפתור.